שלום לכולם, בסרטון הזה נעשה את הגוף המוקשט החתוך. בעצם יש לנו פה גוף יחסית פשוט. מירב הפרטים נמצאים בתל הפנים, אנחנו נסרטט אותו קודם, ואחר כך נתחיל לחתוך ולהוריד חלקים. אני נכנס אל התוכנה, Create, Document, נקרא לזה גוף מוקשט חתוך. ובזמן שהתוכנה עולה נתכנן את האסטרטגיה שלנו. אנחנו נצא מציר הסימטריה מגובה 0 ובעצם נלך עם קונסטרקשן עד לנקודה הזאת בה מתחיל החומר. נעשה את הצורה הכללית מכאן לכאן, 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 לכאן. אחר כך נוסיף את החלק הזה עד לפה. נעשה מירור לכל זה לצד השני ונוסיף את הקשת הזאת. אחר כך נמשוך את הגוף לכל הרוחב שלו, של ה-60, ונוכל להתחיל לחתוך. אז אנחנו מתחילים, סקץ' בפרונט, N כדי להתיישר מול המישור, אני בוחר בקו ובקונסטרקשן, כדי למשוך קו נסתר בעצם. המרחק הזה הוא 70 מהנקודה הזאת לזאת, לחלק ל2 כי הוא סימטרי, אז 35, ומפה אני משחרר את הקונסטרקשן ומתחיל לבנות את הגוף. אני אעשה את הקו הזה קודם, 140 פחות 70, זה 70, לחלק ל2 זה 35. הגעתי בעצם לנקודה הזאת, מכאן אני עולה למעלה 10 ויצא החוצה 170 פחות 140 לחלק ל2. זאת אומרת, 30 לחלק ל2, 15. אז אני עולה 10 והולך ימינה 15. אני מוודא שאני ניצב, עולה 10, הולך ימינה ב-90 מעלות 15, ומפה אני צריך לעלות למעלה. כל המידה מכאן עד כאן היא 28, וכאן כבר עשיתי 10, אז יש לי עוד 18 לעלות. עליתי. השלב הבא הוא להוסיף את החתך הזה. יש לי פה בעצם גובה 15, אני רואה אותו כאן, והרוחב הוא חצי מ-70, 35. אז בחרתי בקו, אני בוחר את הנקודה הזאת, עולה למעלה 15, והגעתי לפה. אני לוקח את הקו שלי, מוודא שאני ישר ונותן לו 35. עכשיו יש לי את כל הגוף שרציתי. אני יכול לעשות לו מירור עכשיו. אני אעשה פיט כדי להתאים. ציר המירור שלי הוא זה. אני רוצה את כל הקווים האלה לעשות להם מירור. וקיבלתי בעצם את הצורה הכללית שאני רוצה. מה שנותר לי להוסיף זה את הקשת הזאתי. אני רואה שהיא יוצאת מהקצה הזה עד הקצה הזה. והרדיוס שלו הוא 150. אני אבחר קשת של 3 נקודות, מהנקודה הזאת לנקודה הזאת, בכיוון הזה. הרדיוס הוא 150 כמו שכתוב לנו, וקיבלתי את הצורה הכללית שלי. אני יכול לקחת אותה ולעשות אקסטרוד של הצורה בצורה סימטרית לרוחב 60. כמו שאנחנו רואים פה, הרוחב החיצוני הוא 60. ואני מאשר את זה, קיבלתי את הצורה הכללית שלי. עכשיו אני יכול להתחיל להחסיר. החיסורים שאני אעשה הם קודם כל להוריד את המדרגות האלה, ואחר כך להוריד את החלק האמצעי ולסדר את הפנימי. אז המדרגה העליונה, יכולים לראות שהגובה של המדרגה הזאת הוא 5, המרחק הזה הוא 28, זאת אומרת שאני צריך לרדת 5 מתחת לשיא גובה, ברוחב 48 שמופיע כאן. אני הולך לתוכנה, נכנס ללפט, עושה סקץ' פה, אני אבחר עכשיו לעשות את זה בצורה הזאת. אני בוחר ליין עם קונסטרקשן, יוצא מהמרכז,
לכיוון הזה. אם 48 זה הרוחב הכללי, אז אני אלך חצי הצידה. מכאן אני אבחר במלבן עם שתי נקודות. אני יוצא מהנקודה הזאת בעצם, ואני רוצה את הצורה הזאת. הרוחב הוא 48, הגובה הוא 5, וקיבלתי בעצם את המדרגה שאני צריך. אני אוריד עכשיו, אני אוריד אותה עד לאן שאני צריך את זה, אבל יותר נכון יהיה להוסיף כבר את החיתוך העליון. לא משנה לי כל כך הגובה. עד לכאן ועד לכאן, ועכשיו אני אעשה בעצם את זה. אני אקח את האקסטרוד, אני אוריד, remove, את החלק הזה. אני רוצה לעשות את זה through all, עד הסוף, ואני רוצה לאחד את ה-merge with all כדי שיאפשר לי הורדה, ובעצם הורדתי את החלק הגדול. עכשיו מה שנשאר לי זה להוריד את הקובייה הקטנה של הסקץ'. אני אגרום לסקץ' להיות מואר, ואז אני יכול לבחור את זה, remove, לכיוון הזה. כמה אני צריך להוריד אני מחשב עכשיו. יש לי פה מרחק, אני יודע שזהו 55, המסגרת הזאת היא מכאן לכאן 55, אני יודע שגודל כל השולחן הוא 170, החישוב שלי הוא 170 לחלק ל-2 פחות 55 לחלק ל-2, 170 פחות 50 זה 120, זאת אומרת ש120 פחות 5 זה 115, לחלק ל-2 זה 50 ו7.5. אז אני אוריד פה 57.5. ואחרי שהורדתי את זה, אני עושה את אותו דבר בצד השני. סליחה. בצד השני אני רוצה לעשות remove, אבל קודם אני צריך לעשות sketch. אני בוחר את הנקודה. עכשיו יש לי את הקווים של הסקץ' הקודם, אז אני פשוט יעקוב אחריהם. ואני רואה שזה יצא לי טיפה עקום, אז אני מיישר אותו. אני אוודא שזה מקביל לזה, אני אוודא שזה מקביל לזה. המידות שלי פה. המידות שלי פה 48, המידה הזאת היא 5, ואני יכול בעצם עכשיו לאשר את זה ולעשות extrude של החלק, remove פנימה של 57.5, ולוודא שזה merge with all. יפה. עכשיו קיבלתי בעצם את מירב החלק שלי. אני צריך עכשיו להוסיף עוד את הקדח האמצעי. הקדח האמצעי מורכב בעצם משני רדיוסים ומלבן. רדיוס 10, המלבן הוא 20, הריבוע הוא 20 על 20, אז אני אתחיל איתו. הוא ממורכז, אני עושה סקץ' על המרכז פה, בוחר בריבוע ממורכז. מכאן אני יוצא ככה, זה 20, זה 20. אני מוסיף לזה קשת, אני יכול קשת של לפי מרכז, ואז לבחור את מרכז העיגול פה, ולעשות ככה, ואותו דבר בצד שני, או מירור, זה לא משנה. אחרי שעשיתי את זה אני מוחק
את הקווים המיותרים. הוא יוצא לי מ-define בגלל שההגדרה הייתה של המלבן, אז עכשיו אני אתן לו הגדרה כזאתי, והוא יחזור להיות ב-define. ואני יכול בעצם לאשר את זה, לעשות remove של כל החלק, through all, וזהו, וקיבלתי את החלק שלי בעצם. אחרי שקיבלתי את החלק, אני עובר לעשות את הסרטוט. אני לוחץ פה על insert new element, create drawing, מוודא שאני ב-A4 ונכנס. אחרי שנכנסתי לכאן, אני יכול להתחיל בעצם את התכנון שלי. קודם כל אני ארשום, נבחר את הגוף, ואני רוצה לשים את הפרונט, אני אבחר פה קנה מידה 1:2, ואני אבחר לא להתחיל דווקא עם הפרונט, אלא להתחיל עם הטופ view, אני אניח אותו כאן. עכשיו קצת קשה היום. אחרי שהנחתי אותו כאן, אני רוצה לעשות חתך. החתך צריך לעבור, אני רוצה חתך הוריזונטל, בכיוון הזה, לכאן, ובעצם לקבל את הצורה הזאתי של החתך של הפנים. דבר נוסף שאני רוצה לעשות זה להוסיף עוד את תל הצד, insert view, insert right, ואני שם אותו כאן, וככה בעצם קיבלתי את כל החלקים שאני רוצה. מה שנשאר לי לעשות זה בעצם להוסיף מידות. אני מסתכל רגע בסרטוט הכללי, ואני שם לב שחסר לי הנושא של הראונד שפספסתי, אז אין שום בעיה לתקן את זה. אני חוזר לפארט סטודיו, אני רואה שהראונד הוא 5 טיפיקל, והכל אותו דבר, ראונד. אני בוחר את הנקודות שאני רוצה לעשות, זאת וזאת, מוודא שזה 5 מילימטר, ומקבל בעצם את הצורה כמו שרציתי בסופו של דבר. אני חוזר לדרוינג, אני שם לב שיש לי פה עדכון, כי שיניתי במקור, אני מוסיף ואני רואה שאחרי העדכון אני מקבל את הזוויות שהייתי צריך גם קודם. אתם רואים את העיגולים פה. זהו, מה שנשאר זה להוסיף מידות, אני לא אתעכב על זה כי אתם יודעים לעשות את זה טוב. עוד דבר שחשוב זה לרשום את שם הסרטוט, לא ניתן לרשום בעברית, כמו שאתם רואים, ולכן אני רושם באנגלית בודי. לא משנה כרגע השם, רק שיש שם לסרטוט. בהצלחה, אני אמשיך בסרטונים הבאים על עוד חלקים.